ועוד דבר, עברתי בקו כזה, ועכשיו שאני חוזר תוך כדי חפיפה על האזור הקודם שהייתי בו. רוב הפוליש התפרק פה מהצבע. אתם רואים שנשאר פילם ממש דק פה על הצבע. זה אומר שרוב הפוליש התפרק, אין מה להמשיך לעבוד. דבר שאני מאוד אוהב לעשות, לשים יד על המשטח עצמו, להרגיש טמפרטורה. אם זה חם מדי, זה לא טוב. לא צריכים לחמם יותר מדי את פני השטח, ולכן המחזור הקצר הזה יחסית שעשיתי, זה מה שצריך לעשות. חוץ מזה שאנחנו היום פה ב-33 מעלות חום אימים פה כרגע, אז אנחנו רוצים ממש להיות זהירים עם טמפרטורה על הצבע, ולא לעשות נזקים מחימום יתר של הצבע. אז כרגע עצרתי את הפוליש, ואני רוצה לקחת מטלית מיקרופייבר ולנגב את זה ולראות מה קורה. טוב, עכשיו אני הולך לנגב את הפוליש, ובואו נראה אם נשארו לנו פה סימנים של שריטות, או שבעצם עשינו את העבודה ביד אחת. אני כבר רואה ברק מאוד גבוה. אני אבוא לפה, לצד השני, כדי לראות. הברק עלה בצורה משמעותית, אבל עדיין יש לנו פה סימנים של סוורלים. כמו שאמרתי, אני מסביר לכם איך לעבוד בצורה מסודרת. לא באים עם הדבר הכי קשה, אבל תראו כבר שכולה עבדנו פד עדין ופוליש עדין, ותראו לאן הגענו. זאת אומרת, חתכנו פה בצורה יפה מאוד את מה שהיה פה, נשאר, אבל עדיין ברק גבוה. כמובן שבבסיס מה שצריך לעשות זה לבוא בכלל עם פוליש אגרסיבי יותר, ולחתוך הרבה יותר חזק, אבל לצורך העיקרון, אתם תמיד תתחילו בקומבינציה בינונית יותר או חלשה יותר של כוח, כדי לראות מה אתם צריכים. אתם צריכים לעלות, אתם צריכים לרדת, לבוא הכי חזק, לפעמים יכניס אתכם לצרות. תתחילו בסטאפ בינוני יחסית, כדי לא להיכנס חזק מדי בצבע.